היי בנות, אז כן, אנחנו כבר עשינו את הסרטון כאילו כמה פעמים ואני הפרתי את עמית, זה איפור כאילו ממש יפה. זה מה שיצא כאילו. כן, זה ממש כאילו מתאים, אבל פשוט בגלל שכאילו הסרטון לא יצא הכי משהו, אומייגוד, והוא גם יצא מלא זמן, אז פשוט יצרה אותו. זה לא אותו. מה זה, דבק? לא, זה לא דבק. אז מה זה? ליפסטיק. אוקיי, אז ליפסטיק? כן. נעשה את זה עוד פעם ואני אאפר אותה. ועכשיו היא מאפרת אותי. אז בוא נתחיל. רגע, מה עשיתי? תראי מה עשית חולצה. אני? אז מה את רוצה? את עוד נתת לי איכסה. יש לה פה מלא דברים כאילו. כן, היא לא הביאה לי שום דבר טוב. רגע, אחד. רגע. לא. די, נו, אני אעשה לך. אני יודעת שאת עושה לי. לא געת בשום דבר. יופי, אפשר לראות שום דבר. את בטוחה שהיא? באמת, זה רק ישר. בוא נראה את הגמון. זה יפה דווקא. טוב, עם ליפסטיק. לא עם ליפסטיק. אז תראו איזה ניקד יפה. מה זה באמת ניקד? אז מה זה? מה זה? טוב, בוא נתחיל. לא רוצה ליפסטיק. די, תבוא לפה. אבל אסור לי. אתה הורסת לי את הקוקו. זה טוב? זה טוב? יו, אני לא יכולה לראות שום דבר, זה לא מפחיד. אוקיי, איפה הנה. איפה הפודרה? את מזיזה לי! אני לא מזיזה לך באמת. אני אקח את הסומק. מה זה? לא בא לי קטן. בוא לפה. מה זה? אבל את שמה לי... סומק. אבל... אני נהיית גוש. זה סומק יפה. וואי, צד השני. רגע, קצת עוד. רגע. יוקוב לי העיניים, איפה? הנה. בואי. מה? את שמה לי על הצעיף. אוקיי. קצת עוד. איכס, מה נגע בזה? מה? איכס, זה רק על זה. אני לא הרקתי על זה, מה את שמה לי על הבגד? טוב. קצת אז את המסקרה הזאת. תחפשי לבד. אני עזרתי לך. תחפשי לבד. הנה. את מחזיקה אותה. זה? כן. איפה את? לא, אבל תתרחקי. את יודעת את הצעיף שלי עם המסקרה. תוציאי את המכשיר הזה. את שמה לי על הגבות. מגעילים יש לך את תגידי לי. את מציצה מלמטה. לא, אני מנסה להציץ. אני מה שהייתי יכולה לראות מלמטה. כן, זה ממש כאילו ככה עושים את המראה הזה. תביא את העיניים שלך. אבל שנייה. השנייה זה נכנס לי לעין. טוב. צריך להיות עוד ליפסטיק אבל. מה זה? ליפסטיק? איזה צבע? בואי לפה. את נוגעת בליפסטיק ואז בצעיף שלי. בואי. רגע, שנייה, אבל תורידי את היד, בסדר עכשיו. זהו? גמרתי? לא, עכשיו צריך איישדו. שכחתי. מה? צריך אותו של העיניים. מה זה? למה זה כזה כבד? מה זה? אין לי מושג. כזה. לא צריך מברשת את זה עם ידיים יותר טוב. מה? איפה העין? אני מרגישה... איזה עין. תפאי. זהו, גמרתי.
יכולה לראות. אז תודה רבה שראיתם את הסרטון שלנו. מקווה שאהבתם. טוב, רגע, שנייה. אז אלה התוצאות. זה איפור למה האיפור הזה? למסיבה. אוקיי, זה איפור למסיבה. ככה עושים את זה. וזה איפור שאני מצטערת שלא הראיתי לכם. באמת, כאילו, בצער, אני מצטערת שאני לא הראיתי לכם. תצא בסדר פה. פה זה יפה. לא, באמת כאילו. זה יצא יפה. 1, 2, 3. ביי, תרשמו לערוץ, תעשו כן, לייק, תרשמו. ועכשיו אתם תראו אותנו עוד סרטונים כן. עם הדברים, עם הבגדים האלה, וכן, אנחנו... לא, אני כאילו עושה בגדים אחרים. אופס. אוי, את הרסתי את שנייה את כל 1, הבגדים. 2, 3, וביי. ביי.